אני זוכר את מרן לפני 50-60 שנה, שהיינו ילדים קטנים, מרן היה כותב את אבי עומר, אני עוד זוכר שהיה כותב את אבי עומר חלק ד', איך שהוא היה שקוע בכתיבה, כותב, כותב, שעות, שעות, פותח ספרים. היה מגיע ארוחת צהריים, הייתה רבנית אומרת לו, האוכל מתקרר, תבוא לאכול, באמצע מיקי בגר, תעזיר אותי. אתה מכבה לו את החשמל, חדר הלימוד, שלא יהיה לברה. היה מפסיק את הלימוד, הולך כולה חוסה רפים, רץ למטבח, אוכל מהם וחוזר בחזרה בריצה. לפעמים היינו רואים אותו, שהוא גמר איזו תשובה, היה יושב ומנגן, עושה מרמן, עושה עבדולה, עושה כל מיני שירים. היה דעתו, והיה גדול עודו גם במכבי, והיה גדול עודו. היה שם, אתה רואה אותו שמח. פקודי אנשים ישרים, שמח לב. לא דבר כזה, אם יהיה בין הבצרים. אדם כתב תשובה, ונהנה מהתשובה. ראה, מצא איזה גילויים, איזה ראשונים, שלא מוצאו אותם אחרים. תשובה יפה כתב, הקשה ותירץ, פלפל. ואחר כך רוצה לנגן לעצמו, מותר, אין איסור. אדם גם לומד, יש כאלו שלומדים ומנגנים. איך אפשר להתרכז בלימוד, אני לא יודע. אלה כן, זה חסרה. אם אדם חוזר, יכול לנגן וללימוד. בבין המצרים, מותר לנגן שירים כאלו. כל האיסור הוא דווקא בכלי שיר.